תראה לי את הנעל שלך. או, נקייה. בוא'נה, איזה זקן יהיה לך. יאללה, איזה חתיך. מה הוצר? הנה עוד חתיך, והנה עוד חתיך. בוא'נה, מה קורה פה? לא. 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 זו הסיבה שאני אוהבת להיות לא, איזה, התחלנו לעבוד עליה. היה לנו... מסריח. זה לא יפלה שנה אלה. זה אופן. זה לא? כן. הוא רואה אותי אחרי השינוי סקטרין וזה, ואני כזה כל פעם לא נכון וזה. ואז כזה בטלם, תקשיב, זה ביניהם אני אעשה סקטרין. כי איזה נהיה קוקסינלית ומשהו ביניהם. אולי נקריות כיפה. אבל למה אתה הולך עם כיפה? שתקעתי את שרית ולימדתי אותך, נו, אפשר במטוטה לאכול? במטוטה. לי רעבה. את מתה על זה. טוב, איפה קנית אותה? נערים מהחולצות. תקשיב, סיפור. רגע, סיפור בחוץ. סיפור בחוץ. לא אוהבים אותי פה. רגע, בוא לא נפול, רק לא נפול. תודה. זה פחות מ6 קילו בורות אחרות. רציתי ללכת לישיבה בעירייה שעוסקת בנגישות של נכים עם החולצה הזאתי, אוי, רע. אבל בסוף ביטלו אותה. כל כך רע. לא הייתי עושה את זה. זה מצחיק מאוד. ואז הגעתי לישיבה של כל האנשים שאנחנו מתעסקים בנכות. אולי. ומתנהגת כמו תיירת. זה כבר רעיון. טוב, לאן מכאן? לקנות בירות. לקנות שוקו קר. טוב, שוקו קר לך ובירות לי. מה? כאילו מה? זה לא סותר. היי. אודי. הלו. בונה, חסר. מה? היה שווה את הבכי בבוקר. אבל איזו חמודה אני עוד חשבתי. אני אעשה את זה היום בבוקר ולא אתמול בלילה, רק כדי שזה יהיה מספיק טוב. אמרה לי מישהו יזהה את השיר הזה. אני מראה את המקרה. נכון, בבקשה, לא. איזה שיר זה? איזה שיר זה? למה אתה מצלם אותי אוכלת? כי הוא יותר מלט מאשר הוא מנגן. זה שיר שלכם. זה נורא מהיר. זה כאילו על ספידי. לא, תמיד זה לא, זה הקטע בדיוק. לא, זה לא. אז נכנס אל הגובה יותר מזה. אוקיי, אני לא שיש לך תפסה לפינה נורמלית בצל.
וכיף. אני הולך לחפש חבר זוג מאוהב, אני לא אחרי עליהם. אני דווקא דמיינתי שתהיה זונה על וואי וואי. מצטער. אני דווקא דמיינתי שתהיה זונה על מה אני? כל הפיצולים. יפה ילדה. יחס ילדה. ויאללה. הנה ביי. היה נדמה לי שזה האושר, אחזתי בו לרגע וחשבתי שאלו הם באמת חיי, שאלו הם באמת חיי. רגע חלומות מולדת, היה נדמה לי שזה האושר, אחזתי בו לרגע וחשבתי שאלו הם באמת אני מגן ממש יפה. שאלו הם באמת חיי. מה? הוא אומר שגם הוא יפה. רגע, איפה? לא יודעת מה, רגע, שלא... יודעת מה עליי לעשות, מה עליי לחפש, כי הכל חשוב ולא חשוב. הייתי בקצב את האמת. הייתי בתקותי. מורחת לידה. אנשים זוכים ואנשים מפסידים, וחבר שאהבתי, חבר שאהבתי נעלם מחיי. עכשיו יש לי אותך ולך אותי, מה שתגידי. עכשיו יש לי אותך ולך אותי. שרה לי חמוד. בכל נגיעה ישרה, בכל נגיעה מרחיבה לי, לא יודעת מה עליי לעשות, מה עליי לחפש, כי הכל כל כך חשוב ולא חשוב. חמימות חולפת, אהבה, היה לנו טוב, היה לנו רע, היינו ביחד, לא ישנו ברע. אני זוכר בלילות שהריח מלא היית בא אליי, לא במקרה מסוממת מטורפת בלי הכרה, היינו נופלים מהרצפה, נוזלים לתקרה, היינו עושים אהבה. ומה? אז בטיול שנתי יהודי צילם אותי טל וטטיאנה והזר. כל הפזמון?
baby, is to pay a lovely fee. Just for a night and just for a night. There's no way, 'cause you can't pay. In the name of love. מאיפה זה? What night in the name of love. You crazy fool. I want him to איזה סרט היה? לא הראו את זה. תראי. רגע. למה את עושה את זה? זמרת. What do you think you are doing?